קיבלתי גיטרה לפני יותר מ-10 שנים, מתנה, תמיד רציתי ללמוד, אבל לא היה לי ממש את האומץ ללכת ולנסות, לא היה לי את הזמן, לא היה לי מוטיבציה לעשות את זה, ניסיתי ללמוד לבד, ואני קצת מאותגרת מוזיקלית, אז החלטתי לוותר על זה, והיא ישבה לה בפינה 10 שנים, עד ששמעתי על השיעורים של ארנון, ובאתי לנסות, וממש התאהבתי. ממש תוך זמן קצר התחלתי לנגן שירים מוכרים, שאני מאוד אוהבת, התחלתי עם הקורס ההתחלתי של ארנון בתוך קבוצה, וקצת חששתי מזה, אבל כשבאתי לקבוצה של ארנון, הרגשתי ממש ממש בנוח. לא הייתה לי בעיה גם לזייף ולטעות, וארנון תמיד נורא מרגיע והופך את הלימוד להרבה יותר פשוט וקל. בעצם משם המשכתי, ואני כבר מעל לשנה נמצאת בקבוצה, שרובה בעצם התחלנו ביחד. הקבוצה נותנת גם כוח, וגם כיף לבוא ולדבר, וכל אחד מביא את הדברים שלו ורעיונות, וארנון הוא גם על אדם מדהים, והוא גם מורה מדהים, והוא נגן בחסד, הוא מעביר את השיעורים בצורה באמת מאוד מאוד נעימה. אני ממש מחכה לזה כל שבוע לבוא לשיעור, אם אני לא יכולה לבוא, אני ממש מתבאסת. ובעצם הגיטרה הפכה להיות חלק ממש מהחיים שלי. פשוט כיף, אין לי מילה אחרת פשוט לומר את זה, זה פשוט, אנחנו נורא נורא נהנים, ואני נורא נהנית.